ברוכים הבאים להרצאה לדווס ראוטינג ואנחנו נתחיל בבעיה שיש לנו לפתור שיש לנו פה שלוש חדשות נניח חדשה מספר שלוש שיש לנו מכירת חיסול של טופו וזה המבנה של הלינק ניוס לשלוש ויש לנו כולה שלוש חדשות זה כל מה שיש לנו עכשיו אנחנו יכולים לעשות פה בטעות ולהיכנס לחדשה מספר שלושים ושלוש וזה נראה שזה עובד ויש לנו פה דף שמוצג ויש לו שגיאות וזה לא משהו שאני רוצה אני רוצה שהוא לא יוכל להגיד להגיע למספר חדשות שלא קיים או למספר מוצר שלא קיים ושלא יהיה לו איזה חצי תמונה עקומה עם הודעות שגיאה, אוקיי? אם אתה... הולך לחדשה נכונה, הכל עובד. אם אתה הולך לחדשות שלא קיימות, זה עושה שגיאות ולא עובד ומציג לי עמוד חצי עקום בגלל שיש עוד עוד שגיאה וחצי אף, חצי עובד, וזה לא מקובל עליי. שאלה איך להגביל פה את ה-ID לפי מספר החדשות שיש לי בפועל. הרי סך הכל זה לינק תקין, ה-33 הוא תקין. אז אני רוצה למעשה ללכת ל-routing Module ולהגיד שעל ה-news-ID הזה יש מגבלה, ויש פה מאפיין מיוחד ש... שבדיוק פותר לי את הבעיה הזאת שנקראת can activate. המאפיין הזה can activate אומר לי האם מותר לעבור ל-id הזה, האם מותר להפעיל את הלינק הזה, וזה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעשות את ה-can activate הזה, ויש גם can Deactivate האם מותר לצאת מהלינק הזה החוצה, כשאני בתוך הלינק נמצא, האם מותר לי לנווט החוצה, אז can activate הזה, אם אתם תראו, הוא מקבל מערך של, בעצם של פונקציה, שאמורה להגיד לו מותר לו לנווט החוצה, או אסור לו לנווט החוצה. הפונקציה הזאת נקראת גארד, שומר, שומר הסף. אז אנחנו הולכים לאנגולר CLI ורוצים לעשות גארד חדש, שומר חדש, ואנחנו כמעט מכירים כבר את כל הסוגים של כל מה שקיים, ויש לנו עכשיו גארד חדש. זה משהו שלפני כן לא ראינו, שהגארד הזה זה למעשה השומר הזה שאומר האם מותר לעבור ללינק או אסור לעבור ללינק. אז בואו נעתיק את הסינטקס שלו, ונלך ליצור אותו לפי החוקים של אנגולר CLI איך אנחנו עושים את זה? פותחים את ה-app, בודקים שיש לנו פה אפ מודול, לוחצים שיפט רייט קליק, פותחים CMD או פאוור של, כותבים CMD כדי לוודא שאנחנו ב-CMD, ואז... מכניסים את ה-NG Generate guard, רק פה ניתן לו איזשהו שם יותר נוח ונעשה גם תיקייה לגארד אתם יודעים מה, אנחנו, פה יש לנו קומפוננטות, מודל פייפ, בואו נעשה תיקייה שנקרא לה GARD, GARD, ויהיה בפנים use, NewsGARD. והנה הוא יוצר לי news.GARD ו-TypeScript. יפה מאוד, אני בא לתיקיית גארד, מוחק קובץ ספציפיקציות לבדיקה ומשאיר רק את ה-newsGARD, אז יש לי פה GARD בפנים newsGARD, וזה יפה מאוד. בואו נלך לראות אותו, ושימו לב לעוד משהו חשוב שהוא כתב לי פה, warning guard is generated but not provided, מה זה אומר? זה אומר שהוא לא רשם אותו בקובץ של המודול, וזה משהו שאסור לשכוח לעשות, אז בואו נלך לעשות את זה, אנחנו הולכים לקובץ של המודול, איפה הגארד שלנו? פה הגארד שלנו, לוקחים את השם שלו, ששימו לב הוא דומה מאוד לסרוויס, לוקחים את השם שלו וכותבים אותו בשני מקומות, עוד שנייה נראה שיש פה בעצם למעשה פונקציה אחת, לוקחים את רושמים השם של הגארד הזה שעשינו אותו כרגע ורושמים אותו בשתי מקומות גם כאן בתוך הניווט של כן אקטיבייט הגארד הזה וגם ב-Providers אנחנו חייבים לרשום אותו ב-Providers כמו כל סרוויס שימו לב אני הוספתי אותו פה ב-Providers ורשמתי אותו בתוך ה הזה עכשיו אני לא רושם אותו ב-Providers אל תתבלבלו של המודול הראשי כאן למה? כי פה לא נמצאים הניתובים כל הניתובים אצלי מיובאים על ידי אפראוטינג מודול module הפראוטינג מודול הזה זה למעשה המודול הזה, הפראוטינג מודול. אז המודול הראשי של התוכנה מייבא את ה-app הפראוטינג מודול, routing מודול הזה מייצא לו את ה הראוטר מודול, שכולל את כל הרכיבים, מה שמודול מייצא זה מה שההוא מייבא, ולכן פה יש לי פה את ה-provider משלו, למעשה יש לי פה מיני שתי תוכנות נפרדות. התוכנה הזאת אחראית רק על הניתובים, אז לכן כאן צריך להיות ה-newsguard, אז עשינו בעצם provider newsguard כמו סרוויס, הסרוויס הזה כתבנו אותו ב can Activate בתוך הלינק במודול של הניתובים. טוב, בוא נלך לחקור אותו. אחרי שאני רושם אני תמיד אוהב לרוץ ולרשום במודול כי אחרת אני פשוט שוכח. NewsGuard. מה יש לנו בתוך ה-NewsGuard הזה? יש לנו פונקציה אחת שנקראת Can Activate שמקבלת שני פרמטרים שזה Next ו-State מחזירה בוליאן או Observable של בוליאן או Promise, promise זה כמו Observable יותר פשוט זה הכל הסינכרוני או בוליאן רגיל ואם היא מחזירה הפונקציה הזאת מחזירה true הניווט מצליח, אם החזירה פולס, הניווט לא מצליח, יופי, זה למעשה ה can Activate, זה מה שמריץ הגארד ההוא שיש לנו בתוך המודול, הוא מחפש את הפונקציה הזאת